יום סבבה, חבל לך על הזמן. נו, אז תגלה כבר, שבי במונית, אני אספר לך. נו, אז תגלה, לא, עכשיו תספר, נו. אנחנו הולכים ליום כיף לספא, ויפנקו לך את כפות הרגליים, מה שאת רואה. לא נכון! ספא הכי חדיש פה באילת, הגיע מחול, לא בזמן. נו, איפה זה, דדי? אך, ירח דבש. דבש לא עשינו ככה, אה? זה ירח דבש של חתונת הכסף, מה שאני אומר. אופה, יש עליך, אבל, יש עליך. בואו, בבקשה, ברוכים הבאים לדוקטור דג. לספא טיפולים בפני. אלו דגים מיוחדים, נותנים נשיקות קלות. כל נשיקה קלה פשוט מחטאה את הרגל. עכשיו, הדגים פשוט ישלפו לכם את האור היבש, ינקו לכם את האור, עשו לכם פדיקור. רק שזה יותר מפדיקור. מה, הם רק רואים רגליים, הם באים? כן, זה כיף. תכניסי. אימא! לא, אני לא יכולה. תפסה סטארטר. טוב, אוקיי. לא, אמיר, אני לא מבינה. בואי נעשה את זה ביחד, אוקיי? לא, אני פוחדת. בואי נעשה את זה ביחד. תביא לו יד. יפה, תרפיה בצחוק. קדימה. שתיים, שלוש. תורידי רגליים. תסתכלי עליי. אימא! תסתכלי עליי, תורידי רגליים. תורידי. ותגיד, קטנים, מה את פחד, באמת? הלו. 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 אני פוחדת! אני ארבע פה, אני ארבע. תגידי לי, חיימה בשבת, את אוכלת לפעמים? לא! לא אוכלת, זה רק בדיוק אותו דבר, כפו. אני מכילה לכולם ואני לא אוכלת. יהיה בסדר, יהיה בסדר. הנה, אני בסדר. אתה רואה איזה יופי, אני בסדר? לא, את צריכה להרגיע. אני בסדר גמור. אני נקרא שכנוע עצמי. אתה מאיפה מביא את האטרקציות האלה? חבל לך הזמן, זה מסין. זה עלה לך ביוקר. מיפן. מזמן לא עשינו דבר כזה ביחד, להיות לבד. אי אפשר, קשה לי בלי הילדים.